כמו שאומרים, אז יאללה, מי עולה, עולה ראשונים? אני. ירון, יאללה ירון. אז אני אתחיל בלעזור לך עם ההתנגדות, זאת אומרת, אני ארים, אציף את ההתנגדות, אתה תיקח את זה משם. מוכן? מוכן. יאללה. אוקיי, שמע ירון, אמרת כמה דברים מאוד מאוד, מאוד מעניינים, היה סך הכל תוכנית מאוד רצינית לעבודה, כמו שאמרתי לך גם בטלפון, יש רק דבר אחד שבעייתי בשבילנו מההתחלה, וזה כל הנושא הזה של הבלעדיות, שכל המתווכים חותרים אליו, לא מתאים לנו הקונספט הזה של ההתחייבות הזאת, הבלעדיות הזאת, אבל אם אנחנו יכולים לעבוד בלי זה, תביא קונה, נסגור עסקה, כל כאילו סבבה, בשמחה. אני מבין, קודם כל אני שמח לשמוע שסך הכל אתם פה מרגיש טוב עם המפגש שלנו, ואני ככה, דיברנו על זה גם לאורך הדרך, גם התוכנית השיווקית והגלים שאנחנו יוצאים איתם, גם כל הקטע באמת הבינלאומי שדיברנו עליו הוא מאוד משמעותי היום, וגם אני חושב, תקן אותי אם אני טועה, בנוסף לרקורד שלי, אני חושב שגם ככה הרגשנו שנינו שאנחנו יכולים לעבוד ביחד, לי זה מאוד חשוב, אני לא יודע איך אתה. בוא ככה תחדד לי, מה בעצם, מה הדבר הכי גרוע שיכול לקרות? מה התסריט הכי גרוע שיש לך בראש כשאתה ככה מדמיין את העבודה המשותפת שלנו? לך הכי גרוע, הכי פרוע, מה יכול לקרות כאן? תראה, אני אגיד לך בבלעדיות, מה שמפחיד אותי, אגיד לך באמת בכנות אם אתה שואל, זה שבסופו של דבר בוא נגיד שהדברים לא עובדים. אוקיי, לא משנה כרגע למה, לא, זה לא חס וחלילה משהו אישי, זה גם מניסיון של חברים. בוא נגיד שהדברים לא עובדים, אוקיי? ופה אני בעצם תקוע לחצי שנה, כמו שאתה אומר. עכשיו, אני רוצה לקדם את המחירה, אבל או שבחרתי את הבן אדם הלא נכון, או שהדברים פשוט לא עובדים, לא יודע למה, ווואלה, לא מצליח להביא את הנכס למחירה, וזה בעיה גדולה, כי יש לי פה תוכניות הלאה מבחינת שדרוג, לעבור לנכס הבא, זה מאוד מאוד בעייתי. אני מבין, זה באמת נשמע בעייתי, וסיטואציה שגם אני לא הייתי לא רוצה להגיע אליה. ומה ככה, בוא נשאיר אליה את התסריט הכי גרוע. אם אתה מנסה לחשוב מה ככה התסריט ריאלי שיכול לקרות, מה אתה חושב שהדברים ככה הגיוניים שיכולים לקרות אם אנחנו יוצאים לדרך ביחד, אחרי כל מה שראינו ודיברנו עליו? תראה, שוב, על הנייר, האינטרס שלך זה למכור את הבית. כי בסופו של דבר, אם אנחנו לא מוכרים את הבית, אז אתה לא מרוויח פה. אז אני מאמין ש... שוב, ההיגיון אומר ששווה לך, לך יש אינטרס לבצע את הדברים שהראית לי, ובסופו של דבר זה יכול באמת, אני חושב, לייצר עסקה טובה, זאת אומרת, זה בעיניי הכי הגיוני. אוקיי, אני מבין, ובוא ככה נלך לה לכיוון היותר חיובי, מה, זה היה התסריט הריאלי, מה בתסריט הכי חיובי, הכי מוצלח, אם אתה מנסה לחשוב על הדברים הטובים שיכולים לקרות, שוב, גם עצמך ההיכרות, גם הרושם שנוצר עם הפגישה, וגם באמת כל מה שאתה יודע, גם עליי וגם עלינו ועל רימקס. מה ככה הדבר הכי מוצלח שיכול לקרות? נגיד לך, מבחינתי הכי מוצלח, ואני מקווה שבאמת, כי הזכרת את זה כמה פעמים, זה גם לטפל בעסקה הזאת כמה שיותר מהר. אני לא רוצה לגרור פה את המחירה, אני לא חושב שזה טוב לבית. וגם, אתה יודע, דיברת על מחיר, תחרות, נשמע מקסים, כאילו אם אתה מדבר איתי על תסריט אופטימלי, אמן, כאילו, נשמע חלום. אני מבין, שמח לשמוע. תשמע, אנחנו כולנו, יש לנו גם חששות וגם פחדים. אתה, מבחינתך, אני מבין לגמרי, זה גם אחריות שלך, זה עסקה גדולה לך ולמשפחה. תמיד אנחנו מסתכלים גם על החששות, אבל אני חושב, תקן אותי אם אני טועה, זו עסקה משמעותית. פה חשוב שנהיה ושתהיה אתה ושתהיו אתם ריאליים ורציונליים, ופה בשביל זה גם אני נמצא. בוא ניקח את התסריט הריאלי והרציונלי שלך, עם היכולות שלי, ובוא נרוץ קדימה, נעשה את לפחות את התסריט ההגיוני שיקרה. אנחנו כולנו רציונליים, ואנחנו גם נעשה כל מאמץ שיקרו גם הדברים היותר חיוביים. בוא נצא לדרך. אוקיי, ירון, קודם כל אני חושב שבאמת כל מה שרושמים לך בצ'אט שעכשיו בא בכל ההודעות במתקפה, תמיד מאוד מאוד נכון, עד כמה זה חשוב, וגם שכל מי שאיתנו ששומע, לוקח לא רק את הטקסטים לתשומת הלב, שזה כמובן משמעותי, אלא גם את הסגנון. סגנון שהוא מאוד מאוד רגוע, מאוד בשליטה טוטלית, כאילו על כל התהליך,
לא בלי לחץ מסירוב ומשלילה ומהתנגדות, לא נכנס לאיזושהי מגננה שקורה לנו באופן טבעי, כשבן אדם מביע התנגדות לתהליך המחירה, אלא ההפך, נכנס לתוך זה עם שאלות מאוד מאוד רגועות, עכשיו אפילו לא עשית כאילו הכנה, פשוט שאלת את השאלות, נכנסת לתוך זה בשיא הטבעיות, ואני חושב שבאופן שבו אתה מדובב, אם היינו פעם לוקחים את אחד מהסימולציות שלך ירון, והיינו עושים מדידה על אחוזי זמן שאתה מדבר, מול אחוזי הזמן שהלקוח מדבר, שרית מהנהנת במרץ, אז אני חושב שהיינו רואים שהיחס הוא הרבה יותר מ-50-50 לטובת הצד של הלקוח, וזה יתרון ענק בתהליך המחירה הזה, שאתה באמת מקשיב, ולא עושה וי בשביל לשאול את השאלה, וכבר מחכה לעבור לשאלה הבאה, כאילו כי אתה יודע שיש לך תסריט מסוים, והלקוח רק מפריע לך בשביל להגיע לפן שבא בתסריט, אלא יש הקשבה אמיתית, וזה דברים שהם אפילו יותר מהותיים, כמובן מלהשתמש בשורה כזאת, במילה כזאת, או בטקסט כזה, שזה היה מעולה.